טוב, אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך, בשם השם נעשה ונצליח. יש, לפני שאנחנו נעשה את השיר, יש איזה דיבור של הבן איש חי על מעלת השירה. הבן איש חי כותב ככה, שכל מקום שמתקבצים יהודים לשיעור תורה, לתפילה, לעשות איזה חסד, אם הם שרים באותו מקום, אומר הבן איש חי, הבטחה, תשמעו משהו, שמעתי את זה, התפלאתי פלא פלאים. אומר בכל מקום שמתקבצים יהודים ושרים, אומר העץ הערה וכל המקטרגים מסתלקים משם. למה? אומרים שם לא יהיה תפילה, שם לא יהיה לימוד תורה, שם אין זכויות שם, הם באים לשיר, זה כמו מקהלה, זה כמו שהגויים באים מתקבצים ושרים, אומר זה שרים, הם לא יעשו נחת רוח לקדוש ברוך הוא. באותו רגע שהם שומעים את השירה, הם מסתלקים כל המקטרגים, ואז שעושים את התפילה או את הלימוד תורה, כל התפילה וכל הלימוד תורה עולה למעלה לקדוש ברוך הוא. אומר משל, מביא משל על זה הבן איש חי. אומר משל למלך שהיה ממש נדיב, וכל מי שהיה מגיע אליו והיה אומר לו שהוא צריך עזרה כספית, הוא היה נותן לו ביד מאוד רחבה, יותר מדי פזרן. אז כל היועצים שהיו קרובים למלך אמרו, מה, עוד מעט לא יהיה לנו פנסיה, לא יהיה לנו זה, קרן השתלמות, זה, הוא מסיים את כל האוצרות של הזה עם הפזרנות שלו. מה הם עשו? התחילו לעשות סלקציה. כל אחד שרוצה להיכנס למלך עובר את המשרת של המלך. הוא שואל אותו למה באת? הוא אומר לו, אם הוא אומר לו באתי לבקש כסף, אני אביון וזה, אני באתי לבקש כסף, אומרים לו המלך עסוק, הוא לא יכול לקבל אותך. אבל אם יבוא עכשיו איזה אחד, אומר הבן איש חי במשל, יבוא ויגיד אני רוצה עכשיו, כתבתי שירים למלך. כתבתי שירים ותשבחות למלך, אני רוצה לבוא לשיר לו, אני מומחה בנגינה, אני מומחה בשירים. אז המשרתים מכניסים אותו. ועל הדרך, אומר הבן איש חי, בעל הדרך שהוא שר את השירים, הוא מלביש את הבקשות שהוא צריך. ואז הוא מקבל את מה שהוא צריך על ידי שהוא שר את השירים האלה. אז הוא אומר ככה, אז אותו דבר אצל הקדוש ברוך הוא. בן אדם מבקש כל מיני דברים, אבל יש עבירות, יש קטרוגים של התפילות לא תמיד עולות. הוא אומר על ידי השירה שאתה שר, אתה מעלה את כל הבקשות שלך ואת כל התורה ואת כל ההתבודדות שלך, אתה מעלה אותם בשירה עצמה. אתה עושה כביש עוקף לכל המקטרגים, אומר הבן איש חי. אז תראה מה זה השתבח שפותחים כל פעם בשיר, וזה אני אמרתי את זה כדי שכולם ישתתפו גם. ישתתפו, שכולם נשיר ביחד, וככה אנחנו נקבל את המעלה הזאת. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא, בית נשא בחפצו כל אזי מלך שמו נקרא, ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא, והוא היה והוא הווה והוא יהיה ותפארה, והוא אחד ואין שני, להמשילו להכבירה, בלי ראשית בלי תכלית, ולא העוז והמשרה, בלי ערך בלי דמיון, בלי שינוי ותמורה, בלי חיבור בלי פירוד, גדול כוח וגבורה, והוא אלי וחי גואלי, בצור חבלי ביום צרה, והוא ניסי ומנוסי, מנת כוסי ביום אקרא, והוא רופא והוא מרפא, והוא צופה והוא עזרא, בידו הפקיד רוחי, ועת ישאל והעירה, ברוכי גבייתי אדוני לי ולא אירא, במקדשו תגן נפשי, משיחנו ישלח מרע, ואז נשיר בבית קודשי, אמן אמן שמע נורא, ואז נשיר בבית קודשי, אמן אמן שמע נורא, כי השם יתברך תמיד אוהב אותי, תמיד יהיה לי רק טוב.
השם יתברך, תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב, שיהיה לי עוד יותר טוב ועוד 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 יותר טוב, תמיד יהיה לי רק טוב. הנה. כי הרבית טובות אליי, טובות אליי, כי הגדלת חסדך עליי, חסדך עליי, מה אשיב לך והכל שלך, לך שמיים אף ארץ לך, ואנחנו עמך וצורך, לעשות רצונך. טובות אליי, טובות אליי, כי הגדלת חסדך עליי, חסדך עליי, מה אשיב לך והכל שלך, לך שמיים אף ארץ לך, ואנחנו עמך, עמך וצונך, חפצים לעשות רצונך. אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. נתחיל בבדיחה, לפתוח את הלבבות, לראות את השיניים, כל אחד נראה מי יש לו שן מכסף, חורים, לא חורים, מה מצב הלשון. טוב, יום אחד היה איזה יהודי יורד לגינה שלו ברמב"ם עם הילדים, רואה את השכן שלו כל יום בשעה 4 יורד, מעשן 2 סיגריות ועולה לבית. טוב, הבן אדם אומר בסדר, מה זה, שבוע, שבועיים, חכה, אולי זה רואה קבוע ככה, חצי שנה, כל יום מעשן 2 סיגריות עולה. טוב, בא אליו השכן הזה, אומר לו, תגיד אחי, מה הסיפור? למה אתה כל פעם אני רואה אותך מעשן 2 סיגריות ועולה, יש בזה איזה עניין, משהו, סגולה? אמר לו, מה אני אגיד לך אחי, יש לי איזה חבר בכלא, אני מה זה אוהב אותו, ואין לי כסף להפקיד לו בקנטינה. אז אני יורד למטה, אני מעשן סיגריה בשבילי, סיגריה בשבילו, מכוון עליו ועולה. אומר לו, מה באמת? אומר לו, כן. טוב, הוא ככה ממשיך, אחרי חודש הוא יורד, רואה אותו מעשן רק סיגריה אחת. בא אליו וזה, אומר לו, אחי, מה? חבר השתחרר? אומר לו, לא, הפסקתי לעשן. הסיפור של היום ידבר על מעלת השבת ומעלת היראת שמיים. השתבח שמו לעד. היה רופא אחד, קיבל קריאה דחופה בשבת לבית. הרופא הזה מגיע לבית, הוא רואה משפחה חרדית. אומרים שבת, דקדקים קלה כבחמורה. הרופא הזה היה לו הנהגה. מה ההנהגה שלו הייתה? ההנהגה שלו הייתה שלפני שהוא מתחיל לטפל, הוא דורש את הסכום כסף. דורש את הסכום כסף. לפני שהוא רואה מה הבעיה בכלל, הוא רוצה את כל ה-250 שקל אצלו ביד. אז הוא מבקש מהם איפה הכסף, אני לא מתחיל לטפל בלי ה-250. אמרו לו שבת, וזה אומר, תסתדרו, אתם לא מביאים לי, אני הולך. טוב, חיפשו בתיקים, בארנקים וזה, ראו שאין להם מזומן. אז הם אמרו לו, תשמע, אין לנו מזומן, אולי מוצא שבת, נשים לך פיקדון, הוא אומר לו, בלי כסף לא. אז הוא אמר להם, תכתבו לי צ'ק. אבא, בלי להתבלבל, הוציא את הפנקת צ'קים, לקח את, מקרה של פיקוח נפש, כתב את הצ'ק. כותב את הצ'ק, מגיש אותו לרופא. הרופא פותח את הצ'ק, מסתכל, אומר לו, מה עשית פה? מה זה? אומר לו, כתוב פה 1,000 שקל, זה כפול 4 המחיר, זה פי 4. אומר לו, בוא תשמע משהו,
קודם כל תראה מה הבעיה בילד, תטפל וזה, ואחרי זה אני אסביר לך. טיפל בילד, עשה מה שעשה, עזר, ברוך השם, אמר לו בוא תשמע. יש בהלכות שבת, אנחנו שומרים שבת, אנחנו מדקדקים קלה כבחמורה, ויש לנו יראים מהקדוש ברוך הוא. ובשבת אסור לכתוב אותיות. מעל 2 אותיות שכותבים, זה כבר מתחייבים באיסור אולב מדאורייתא של כתיבה. אז אני התחלתי להריץ בראש איזה סכום של כסף אני יכול לכתוב באותיות והוא יהיה הכי קצר, הכי קטן. כמה שיהיה פחות אותיות, שיהיה כמה שפחות חילול שבת. אז הגעתי למסקנה ש1,000 שקל זה הסכום הכי קטן של החילול של האותיות, 3 אותיות שאני יכול לכתוב. אז כתבתי לך 1,000 שקל. אפילו שזה יהיה פי 4 מהמחיר של הטיפול שלך. הרופא הזה עיכל מה הוא שמע, סיים את הטיפול, אמר תודה רבה, וזה הלך. יום ראשון הוא מקבל טלפון, האבא, שהביא לו את הצ'ק מהרופא. אומר לו תקשיב טוב. חזרתי הביתה אחרי שטיפלתי בבן שלך, אני ואשתי סיפרתי לה מה שאמרת לי, הראיתי לה את הצ'ק. אני ואשתי כל הלילה לא ישנו ולא הצלחנו להקל איך יש יהודים כאלה שנאמנים לתורה ולשבת ולקדוש ברוך הוא. התפעלנו מהיראת שמיים שלכם. כל הלילה לא הצלחנו להירדם. היינו כאלה נרגשים ומתפעלים שלא הצלחנו להירדם כל הלילה. אומר לו תקשיב טוב, את הצ'ק הזה אני לא מפקיד. אני במשרד שלי, אני תולה את הצ'ק הזה ואני מעביר אותו כל פעם במחלקה לכל הרופאים ולכל האנשים שאני מטפל בהם, להראות להם מה זה יראת שמיים של יהודי. להראות להם מה זה אהבת השם. להראות להם מה זה חשיבות של השבת הקדושה. אותו הרופא הזה, לאט לאט מהמעשה הזה התחיל להכיר את היהדות, התחיל ללכת לשיעורים, התחיל להתחזק הוא ואשתו, וברוך השם חזרו בתשובה שלמה. והצ'ק הזה, עדיין הוא היה עושה קידוש השם ומראה אותו. הוא אומר תראה מה זה פעולה, שיהודי בכלל לא חשב איזה תוצאות יהיו מזה. עזוב זה שלא הופקד הכסף, ולא הופקד הצ'ק ולא היה צריך לשלם על הטיפול, אבל הקידוש השם שזה עשה, וההתחזקות של הרופא הזה, וכל הבן אדם שהוא בא, והרופאים שיש שם, שמאמינים חלק, לא מאמינים, והוא בא ומחזק אותם עם הסיפור הזה, הקידוש השם והפרסום של כבוד הקדוש ברוך הוא וכבוד השבת, מה שזה עשה, הרעש הזה בשמיים, אומר תראה מה זה המעשה, פעולה קטנה שבן אדם עשה של יראת שמיים, שעשה אותה לשם שמיים, תראה איזה פירות היא עושה, שתבח שמולד. נתחיל בשיעור, אנחנו בחסדי השם לומדים את הספר התניא הקדוש עם הפירוש של הצדיק, מורנו ורבנו הרב יורם מיכאל אברג'ל בן רינה, זכותו תגן עלינו. הגענו ברוך השם לפרק כ'. שיעור הקודם סיימנו את פרק י"ט, מתחילים את פרק כ', והשם יהיה בעזרנו, נזכה ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. בפרקים הקודמים הסביר האדמו"ר הזקן עליו השלום כיצד מתקיים הפסוק כי קרוב אליך הדבר מאוד, שהכוונה היא שכל אחד מישראל יכול לקיים תורה ומצוות מתוך רגש של אהבת השם ושל יראת השם, באמצעות האהבה המסותרת שיש בו לקדוש ברוך הוא, אהבה שהיא בחינת החוכמה שבנפש האלוקית. בשיעור הקודם שדיברנו על החוכמה שנמצאת בנפש האלוקית, הוא פה שאל מה זה, איך זה קשור, למה זה קשור, מה זה מקביל. אז החוכמה הזאת היא בעצם הנקודה של אהבת השם ויראת השם שיש לכל יהודי עם הקדוש ברוך הוא, והיא באה בירושה מהאבות הקדושים, הנקודה הזאת. אומר הרב, ולכן אם יהודי היה יודע והיה מרגיש שעל ידי עשיית עבירה הוא נפרד ומתנתק מהשם, הוא לא היה עובר על שום עבירה. אבל מה היצר עושה? היצר הוא לא מראה לך מה הגודל של הפגם. הוא מראה לך שעל דבר כמו להשתחוות לפסל, או כמו לאכול חזיר, או כמו משהו של רצח או עריות, זה דבר חמור. אבל דברים שהם כביכול גם לאווים מפורשים בתורה, בן אדם לא, היצר לא מראה לך אותם בתור דבר גדול, בתור דבר גרנדיוזי. ואז מה קורה? אין לך אינדיקציה להבין שכל עבירה אפילו קטנה מרחיקה אותך מהקדוש ברוך הוא.
אומר למשל למה הדבר דומה? תראה עכשיו דוגמה. בא אליך חבר, לא ראית אותו הרבה שנים, תשמע, אני רוצה להזמין אותך לחתונה שלי. אתה רוצה לכבד אותו, לבוא. איזה יופי וזה, מזל טוב. מי הקלה? הוא אומר לך אחותי. הבאתי איזה רב רפורמי וזה, הוא מסכים, הכל בסדר, יש אישורים, השגנו אישורים, מה שצריך, אני מחתן עם אחותי. עכשיו, בן אדם שיש לו קצת התחזקות, יראת שמיים וזה, איך הוא ילך למקום כזה? הוא לא יגיע לאירוע כזה, זה כאילו, זה לדרוך על התורה, זה להרים יד בתורת משה, כאילו הוא לא נתפס, איך דבר כזה קורה? זה ציור אחד. וציור שני, אתה מגיע עכשיו לאירוע, לפני שאתה מגיע לאירוע אתה שואל, תגיד, את החתן, תגידו, אתם מתכוונים קצת לשמור תארת משפחה וזה, עשיתם הדרכה? והוא אומר לך, לא, איפה תארת משפחה, הכל חופשי, הכל פרוץ, כמו שמחתנים בקיבוץ. מה שמחתנים בקיבוץ, יודעים מה הנוסח שהוא אומר לה? הרי את מקודשת לי ולמשק ולכל מי שיש לו חשק. שם מרחם. אז ככה הוא אומר לך דברים כאלה, כן, לא שומרים, לא זה. אז בדרך כלל, בן אדם עכשיו, חבר כזה מזמין אותך, שהוא לא הולך לשמור, מה בן אדם אומר? בסדר, אפשר ללכת, הולכים. אבל מה כל העניין? האיסורים, כל האיסורים של העריות, שהם נאמרו בפסוקים, זה איסור של העריות. אז האיסור של העריות שאח ואחות אסור להם להתחתן ואסור להם להיות ביחד, זה אותו איסור שגבר אסור להיות עם אישה נידה. זה אותו לאו. בתורה גם. בתורה, מבחינת האיסורים זה אותו לאו. לאו של עריות, שם כתוב גם את האיסור של הנידה, וגם את האיסור של אח ואחות. אז למה זה נראה לך גרנדיוזי וגדול וזה נראה לך קטן ואתה כן הולך לאירוע? מי עושה לך, מגדיל לך את זה ומקטין לך את זה? זה היצר הרע, זה העבודה שלו. הבנתם איפה שהוא רוצה הוא שם לך מקרו, ואיפה שהוא רוצה הוא שם לך מיקרו. בזום, כמו זום. בזה תתמקד, בזה לא תתמקד. אבל האיסור זה אותו איסור. הולך, קונה ירקות, שם עליהם קצת סבון, מים, אוכל אותם. אבל איסור של חרקים, זה 5 להבים, זה כמו 5 חזירים. אז למה שאומרים לך, בוא תאכל עכשיו, מראשון עד חמישי, כל יום תאכל חזיר. חס ושלום, חזיר, בחיים לא, גם משלם לי מיליונים. מה זה אותו דבר? פה כל ביס, אתה יכול לעבור על 5 חזירים ברגע אחד. למה פה זה נקרא לך גרנדיוזי ופה לא? מי נמצא לך את המשחק הזה בעיניים? זה היצר, זה התפקיד שלו. אתה אומר, הוא מסתיר את זה כביכול שאנחנו יכולים חלילה חרק או משהו? לא, פה איפה שהוא רוצה הוא מקטין לך את גודל העבירה, ואיפה שהוא רוצה הוא מגדיל לך את הגודל של העבירה. יש ספר שאני קורא, קוראים לו אורות אליהו, אתה מכיר. מרדכי אליהו. כן, אז הוא מדבר על היצר הרע וזה, הוא אומר שגם היצר הרע יודע הלכות. בטח. הרי איך היצר הרע מכשיל אותך? אחרי שאתה נכשל, התחזקת, פתאום נפלת בעבירה. היצר הרע באיזה דמות הוא בא לך? הוא בא לך בדמות של חסיד. הוא אומר לך, מה? אחרי התחזקות כזאת, נפלת לעבירה כזאת? מה אתה? מי יסתכל עליך? השם לך לא סופר אותך, לא מתייאש ממך לגמרי. אולי אני גם נפלתי בזה, אמרתי נגיד אני לא מתפלל, למה שהשם כאילו, לא לקפות. אז היצר עכשיו באיזה דמות הוא בא? בדמות של חסיד. בדמות של תלמיד חכם, איך עברת על הלכה כזאת וכזאת ועליו כזה וכזה ועל איסור, איך אתה בדרגה שלך אתה ככה מחלל שבת, איך? אתה מבין? כדי שתקבל ממנו, אם נבוא לך כביכול בדמות של בן אדם רשע, אתה לא מקשיב לו, אבל הוא רואה שאתה מתחזק, אז הוא בא לך בפלפול של תלמיד חכם. למדנו פה בפלורה שקראתי באיזה ספר, אישה בנידה, גם שהיא בנידה כאילו ואתה מסתכל עליה, זה כאילו אתה עובר על איסור לא תטורו. היא לא מותרת לך. נכון. אז איך אני אמור לדעת אם היא בנידה? לא מסתכל? לכן זה דברים בסדר, זה דברים שאנחנו יהיה לך הדרכה בעזרת השם בקרוב, נעשה לך הדרכה והכל יהיה בסדר. הרב היום משגיח כספות לי, זה מישהו קרנה כזווית? זווית? אתה רוצה יצא ממני? זה תאכל חזיז, יותר טעים, פחות מובן. אז חבר'ה, אני רוצה לסכם את המהלך הזה כדי שנמשיך. רבנו בחי אומר, איך ניפטר, תן לי עכשיו איזה נוסחה, איזה משפט, שאני אתפוס אותו,
חברים, אני אכניס אותו לתוך הלב, אומר רבנו בכן, נתן לך עכשיו משפט, והוא יסכם לך את כל השיחה הזאת. את העבירה הקטנה, את העבירה הגדולה, את הזומים שהיצר עושה, כל מה שדיברנו עכשיו. אומר לך, אל תסתכל על הגודל של המצווה, אם היא גדולה או קטנה, תסתכל על הגודל של מי שציווה אותה. מה זה משנה אם יש הלכה שצריך לקשור את הנעליים בצורה מסוימת, או להניח תפילין בבוקר? מי שציווה על הנעליים, איך לקשור אותם, הוא ציווה גם להניח תפילין בבוקר? יפה. אז למה בזה אתה מזלזל ובזה אתה לא מזלזל? אומר תמיד תסתכל. אומר זה החזון איש. אומר המצווה הכי פשוטה של קשירת נעליים, אני עושה אותה באותו רגש והתלהבות כמו שאני מדליק נרות חנוכה. איך? הוא אומר כי אני לא מסתכל על זה, אני מסתכל מי ציווה אותי. אני מסתכל מי ציווה אותי. טוב. הסיבה שהוא חוטא כיוון שהוא חושב שהוא נשאר באותו מעמד. כמו שאמרו חז"ל, ישראל אף על פי שחטא, ישראל הוא. אבל האמת שאחרי שאדם עושה חטא הוא נבדל מהשם. יש מחיצה של ברזל בינו לבין הקדוש ברוך הוא. כמו שאומר הפסוק, עוונותיכם היו מבדילים בינכם לבין אלוקיכם. ומשם מתחיל ההסתר פנים. כלומר יש מצב שהאדם משלים עם העבירה והוא חושב שהיא אינה יוצרת נזק. וכאן מתחילה הטעות. הטעות הזאת נובעת מאטימות הלב. מי שליבו אטום כאבן הוא לא יכול לקלוט את גודל הפגם. מה הבעיה שלנו? אומר רבי נחמן, הלב שלנו הוא לב של אבן, לא לב בשר. צדיקים של הדור הקודם, אם היו נוגעים במוקצה בשבת היו מתעלפים כפשוטו ממש, התעלפות, וכל פעם שאתה מהיר אותו מתעלף מחדש על זה שהוא נגע באיזה דבר של מוקצה. למה? הבנתי מה זה, אני מבין מה זה לעבור על ציווי של מלך רם ונישא. אז הוא אומר מה קורה? צריך עכשיו אומר רבנו, צריך להפוך את הלב אבן הזה, להפוך אותו ללב בשר. הראש, המוח, יודע שהשם נמצא. המוח יודע שאסור לחלל שבת. המוח יודע שצריך לעשות 3 תפילות במניין. המוח יודע שצריך לקבוע עיתים לתורה. המוח יודע שאסור להסתכל במראות אסורות ולהוציא שזל. למה אני לא מקיים את זה? כי לא הכנסתי את הידיעה הזאת לתוך הלב. איך מכניסים את הידיעה, את החוכמה הזאת לתוך הלב? וידעת היום והשיבות האלה לבביך. למה? כי בן אדם עושה את הפעולות שלו לפי החוכמה שיש לו בלב. לא לפי החוכמה שיש לו במוח. איך מכניסים את החוכמה, את הדעת הזאת, שיש השם בעולם, וצריך לעבוד אותו ללב? הוא אומר, זה על ידי דבר שנקרא התבודדות. על זה שלומד את ההלכות של הקדוש ברוך הוא, ואת הקדוש ברוך הוא, ולומד אמונה, ולומד מי זה השם, ולומד את ההלכות שלו, ואתה מתבודד על אותם דברים שלמדת, להכניס אותם לתוך הלב, לחיות אותם, אתה לאט לאט הופך את הלב שלך מלב אבן ללב בשר. ואז נהיה לך מה? חוכמה בתוך הלב, ואז נהיה לך יראת שמיים. רבנו מביא משל, אומר, היה איזה בן של מלך שהיה חכם. אז האבא שלו שלח אותו ללמוד חוכמות בעולם. שלח אותו עם הרבה כסף, עם משרת, שילווה אותו, והלך ללמוד חוכמות אצל האנשים הכי חכמים בעולם. חזר אחרי איזה 10 שנים, למד מלא חוכמות, היה לו זיכרון, חבל על הזמן, זיכרון נפלא ותפיסה מאוד חזקה. חזר עם הרבה חוכמות, אחרי 10 שנים. המלך פוגש אותו, אומר לו, נו, יא בני, זהו, חכם, יודע הרבה חוכמות? אומר לו, כן, אני רוצה לבחון אותך, אפשר? אמר לו, כן, אבא, מה שאתה רוצה. איזה כבר בחינה, אני בטוח יעבור. אומר לו, שמע, יש לי בכמה שנים איזה אבן מאוד גדולה, בגינה של חצר המלך. ואני רוצה שתעלה לי את האבן הזאת לגג של הארמון. ותעשה את זה לבד, בלי שאף אחד יעזור לך. בבקשה, זה מה שאני רוצה. אתה חכם, נכון? אומר לו, כן. יאללה, הנה, תפדל, נסה. הבן של המלך מגיע, מכיר, ראה את האבן הזאת וזה, ניסה להזיז אותה, אפילו להזיז אותה הוא לא מצליח. סנטימטר להזיז אותה הוא לא מצליח. הוא אומר, איך אני אעשה עכשיו? להזיז אותה אני לא יכול, הוא רוצה שאני אותה לארמון לגג של הארמון. הוא אומר, מה עשה? הלך ליועץ של המלך, המשנה למלך. אמר לו, מה, המלך ציווה אותי דבר כזה, מה אני יכול לעשות? זה רבנו מביא את המשל הזה.
הוא אומר לו, תשמע, הוא לא אמר לך, הוא אמר לך לא להשתמש בעוד בן אדם, אבל הוא לא אמר לך באיזה כלים, באיזה צורה לעלות את האבן. הוא אמר, תיקח פטיש, תתחיל לשבור חתיכות של אבנים, קח דליים ותעלה את זה בדליים, את האבן הזאת תעלה אותה בדליים. אבל הוא אומר לה, עצה טובה, תתחיל לשבור אלא את כל האבן בדליים, לגג. המלך היה מבסוט. הוא אומר, זה המשל, מה הנמשל? הוא אומר, קדוש ברוך הוא, אני יודע שיש לך לב של אבן, לב שהיצר הרע יושב עליו חזק, לב אבן, ואני רוצה שתעלה את הלב שלך אליי, לשמיים. נישא את לבבנו אל בשמיים. אומר היהודי, איך אני אעשה דבר כזה? איך הלב שלי יכול להיות דבוק בקדוש ברוך הוא? אז הוא הולך למשנה למלך, לצדיק, לרבי נחמן. רבנו, מה עושים? איך עושים דבר כזה? הוא אומר לך, תשמע, קח את הפטיש. אומר לו, אתה אומר לצדיק, מה זה הפטיש רבנו? אומר לך, זה ההתבודדות, זה הדיבור. כל דיבור של התבודדות שמדבר עם הקדוש ברוך הוא, זה עוד חתיכה של אבן קטנה, שאתה מעלה אותה לקדוש ברוך הוא. ועל ידי הרבה דיבורים, אתה מעלה עוד חתיכות, אז אתה מעלה את כל הלב האבן לקדוש ברוך הוא, ואז נהיה לך מה? נהיה לך לב בשר. ועל זה היצר הרע, הוא יודע את הסוד הזה, שזה לא עולה כסף, וזה לא קשה, וזה דבר הכי טבעי ונורמלי בעולם, והוא הופך את זה לדבר הכי מסובך והכי קשה שיש. וייתן לך לעשות את כל העבודות שיש בעולם, רק אל תפתח את הפה לדבר עם הקדוש ברוך הוא כל יום. 5 דקות. המוהראש מבטיח שכל יהודי שאפילו יהיה לו 5 דקות התבודדות, בלי ספרים, בלי קוטי תפילות, לא תהילים, לא כלום, 5 דקות שאתה תופס איזה פינה בחדר, סוגר לעצמך 5 דקות דבר עם הקדוש ברוך הוא, בעולם הזה לך חיים טובים. ההבטחה של הצדיק מהם, בעולם הזה החיים שלך ילכו דבש. אתמול ברוך השם וואלה זכיתי בכל להגיד תודה וגם היה, לא יודע למה איזשהו עושה איתם יותר כיף, אתה עושה ברוך השם רוגת בנפש. זה נותן לך על כל היום, נותן לך תבלין, שכל היום ילך מתוק. כל היום הולך טוב. שם תבלין על כל היום. מה שיש לך בלב, מה שיושב לך על הלב. למה קשה לנו להתמודד? עבירות, להתוודות עליהם, להגיד תודה על דברים טובים שיש לך בחיים, לבקש מהקדוש ברוך הוא דברים שאתה צריך. לזרום עם זה. אין, בלי שבלונה, לא לבוא מקובל על משהו מסוים. כל יום דברים שעולים לך באותו רגע. כמו חבר נפתח עד, זה הייתה הכי טובה לדבר. לדוגמה, אדם מוזמן לך, הרב אומר, לדוגמה, אדם מוזמן לחתונה. הוא עומד לחצות את הכביש כדי להיכנס לעולם. הוא מבחין במשאית שנוסעת במהירות על הכביש, והכביש מלא שלוליות. וכעת הכל יעוף על הבגדים שלו. אם הוא ערני, הוא יעשה הכל כדי לברוח לאיזה קרן זווית ולהציל את מה שאפשר. שלא יצטרך לגשת לחתונה עם בגדים מלוכלכים. כך זה אצל צדיקים. כשהם רואים שהעבירה מתקרבת אליהם, הם מקיימים את המשנה ויהיה בורח מן העבירה. בדרך כלל אדם בורח ממי שרוצה להרוג אותו. אבל מי שרוצה להחיות אותו, הוא לא בורח ממנו, אלא הוא רץ אליו. לכן על יוסף כתוב, וינוס, ויצא החוצה. למה? מי ניסה לפתות אותו, לעשות את העבירה? אשת פוטיפר. מה הוא עשה? הוא לא הלך בהליכה, התמהמה, בוא נבדוק את הדברים. וינוס ויצא החוצה. אבל הבגד, הז'קט אצלה ביד. היא תפיל עליה, לא מעניין אותי. מה אתה, תשלוף אותו ממנה. המשחק הזה, אומר יוסף הצדיק, שאני אמשוך אותו וזה, ויהיה איזה מגע, ויהיה איזה קשר בינינו, אני יכול ליפול שם. אני מעדיף שיהיה מה שיהיה, שתפיל עליי מה שתפיל, יהיה לה הוכחות עליי, אני בורח. אני בורח. הבריחה מהעבירה מראה שאדם הבורח הוא חכם. וזהו חכם הרואה את הנולד. הווה מחשב שכר עבירה כנגד הפסדה. מה זה שכר עבירה? על עבירה יש שכר? משנה אומרת הווה מחשב שכר עבירה כנגד הפסדה. מה השכר בעבירה בעצם? הענה. יוסף הצדיק אם היה עכשיו עושה 10 דקות רבע שעה את העבירה עם אשת פוטיפר, היה לו הנאה מזה או לא הנאה? היה לו שכר. הווה מחשב שכר עבירה של 10 דקות רבע שעה הזאת של יוסף הצדיק לצורך העניין בדוגמה הזאת, כנגד הפסדה. מה היית מפסיד? מורידים אותך מה-12 האבנים של החושן, 80 שנה מלך, מוריד את כל יעקב אבינו ואת כל הבנים שלו למצרים בבאר וכבוד והדר, שם אותם בארץ גושן, בארץ הכי משובחת, 80 שנה מלך על כל העולם. איך היית מפסיד את זה? בשכר עבירה. איזה שכר עבירה? 10 דקות רבע שעה של הנאה.
לכן יסוד, יוסף שמר על היסוד, יסוד גמטריה 80. טעויות של רגע, תיקונים של שנים. 80, אתה שמרת על היסוד, מה הקדוש ברוך הוא ייתן לך? 80 שנה להיות מלך במצרים, שזה בעצם מלך על כל העולם. והשם שלך נקרא יוסף הצדיק. ואצל הקדוש ברוך הוא יש הבדל גדול. מה אמרת, אופרי? אני אומר, טעויות של רגע, תיקונים של שנים. והלוואי וזה יהיה התיקונים רק פה בעולם הזה ולא בעולם הבא. אדם קונה את עולמו בחיים שלמים, מאבד את הכל ברגע אחד. אז תחשב את הדברים האלה. מה הרווחת? איזה הוא חכם הרואה את הנולד. אם למדתם משניות, יצא לכם ללמוד משניות של שבת, מה כתוב שמה? שאם אפשר לקרוא לה חכמה בשבת. מי זאת החכמה בשבת? זה המיילדת. המיילדת במשנה, בתורה, קוראים לה חכמה. למה חכמה? כי אמרנו, איזה הוא החכם הרואה את הנולד. מי הראשון שרואה את הנולד? היולדת, לכן קוראים לה חכמה. ככה אומר רבי יורם. תחשוב, היא סחבה אותו 9 חודשים האמא, אבל מי רואה את הראשון? האמא או היולדת? היולדת, אז היא חכמה כי היא רואה את הנולד. המיילדת. אצל הקדוש ברוך הוא, זה של הרב יורם, לא שלנו. מורנו ורבנו. אצל הקדוש ברוך הוא יש הבדל גדול בין הוא מדבר עם אדם שיש לו עבירה או אדם שאין לו עבירה. לכן תמיד לפני שאדם עושה עבירה יעשה חשבון. הווה מחשב הפסד מצווה כנגד שכרה, ושכר עבירה כנגד הפסדה, כמו שהסברנו. יחשוב את הרווח שיש לו מן העבירה, את ההנאה שלו, מול ההפסד הנצחי. שהוא מנתק קשר עם השם יתברך. לא כדאי לאדם לנתק קשר עם השם, כי האדם צריך לו וזקוק לו כל רגע. אם השם לא ירחם על האדם, מי ירחם עליו? רחמי הבריות הם מוגבלים, אבל רחמי שמיים אינם מוגבלים. אי אפשר למדוד את הרחמנות של השם. לכן מסקנת הדברים שתמיד כאשר בא לאדם ניסיון של עבירה, של ראייה אסורה, של שמיעה אסורה, של דיבור אסור, של רמייה, יזכור האם כדאי לו להתנתק מהשם או שלא כדאי לו. כמו שאמר הפייטן בכיפור, ברוחקים ממך מותי בחיי, ואם אדבק בך חיי במותי. אם אני מתרחק ממך זה מותי בחיי, אבל אם אני נדבק בך זה חיי במותי. מה קורה עם אותם חוטאים שבאים להעביר אותם על דתם, כמו יוסף משיטה, כמו רבי אלעזר בן דורדיה ועוד אחרים? איך יכול להיות שהם החזיקו מעמד? להיות מוכנים שיחתכו להם את הידיים ואת הרגליים ואת ראשם, העיקר שלא יכפרו בשם. כמו שאמר יוסף משיטה, לא יודע לי שהחזתי את בורי פעם אחת, אכיס אותו פעם שנייה. כאן מגלה בעל התניא סוד נפלא. כן? סיפור עם יוסף משיטה, שבאו הרומאים לכבוש את ירושלים והחריבו אותה, החריבו את בית המקדש, ופחדו להיכנס לקודש הקודשים, למקום, לבית המקדש, למקום הכי קדוש בעם ישראל, כי אמרו שם השכינה נמצאת, ושם הקדוש ברוך הוא נמצא, ומי שאם אנחנו ניכנס שם הוא יחלה אותנו. מה אמרו? בואו ניקח איזה יהודי שהוא ככה פרווה כזה, לא כל כך מאמין, ונכניס אותו לשם שיתחיל להוציא לנו כלים. תפסו את יוסף משיטה, אמרו לו אתה מוכן? אמרו להם כן, מה הבעיה, אני אכנס, יוציא לכם איזה כלי שאתם רואים. נכנס, מוציא את המנורה. המנורה שהוא מדליקים אותה, מזהב, כולה, מקשה אחת, ענקית, שווה מיליונים. אמרו לו, מה שאתה מוציא, לפני שהוא נכנס, אמרו לו, מה שאתה מוציא שלך. הוציא את המנורה, אמרו לו, תשמע, זה דבר יקר מדי, זה דבר מפואר מדי, זה הולך למלך. תכנס עוד פעם, הדבר השני שתיקח הוא יהיה שלך. אמר להם יוסף משיטה, לא יודע לי שהכסתי את בורי פעם אחת, אני אכיס אותו פעם שנייה, לא נכנס. אמרו לו, תשמע, אנחנו נחתוך אותך כמו סלייסים. נתחיל מהרגליים, נחתוך אותך חתיכות. אמרו, תעשו מה שאתם רוצים. אני לא נכנס. שמו אותו על קרש, קשרו אותו, התחילו להוריד לו אצבע. יד. לעקור לו את העיניים, להוציא לו את האצבעות ברגליים. ומה הוא צועק תוך כדי? אוי לי שהכסתי את בורי. אוי לי שהכסתי את בורי פעם אחת ואכיס אותו פעם שנייה. זה מה שהוא צועק. מה כואב לו?
לא הכאבים עכשיו שמורידים לו עכשיו עבר, אצבע. כואב לו על זה שהוא עבר על הציווי של הקדוש ברוך הוא. ולפני זה כאילו הוא לא חשב. כן. רק בתשובה. אומר רבי חיים שמואלביץ, מאיפה זה הגיע? השינוי בין הפעם הראשונה לפעם השנייה. המקום הקדוש, בית המקדש, הרוח של הקדושה שהייתה שם, העיפה לו את כל הקליפות, ערער בתשובה, בפעם השנייה כבר לא יכול להיכנס. ומה כואב לו באותו רגע שחותכים אותו? כואב לי שהכעסתי את בורי פעם אחת. אומר המדרש, באותו רגע יצא נשמתו, ואמרה לו, אשריך רבי יוסף משיטה, אתה מוזמן לחיי העולם הבא. זה אדם שהלך נגד התורה כל החיים. נכנס לבית המקדש, הוציא את המנורה, אבל הוא היה מוכן למות ככה על קידוש השם, ולעשות פרסום הנס בפרסום קידוש השם כזה גדול, אתה מזומן לחיי העולם הבא. אין גיהנום, אין קטרוגים, אין כלום. VIP. למי זה לימה? רבי, נכון? רבי זה לימה. זה עם רבי אלעזר בן דורדיה. אבל זה היינו. האמונה... הרב, אבל זה היינו, זה קונה עולמו בשעה. כן, אותו משקל. האמונה... יאללה חברים, נמשיך. אנחנו למדנו על זה פעם, הרב, איך זה נקרא המקום הזה? לא, למדנו על זה, אבל שזה מקום שהוא... גם למדנו את זה בבית צורי רודש. לא, זה מקום כזה שהיה אסור לי כאן ללכת לשם... כן, היה שם איזה חכם אחד שהכניסו אותו. כן, מה זה? זה שם, בוותיקן, דרום. האמונה של אבותינו הקדושים אברהם, יצחק ויעקב הייתה מוצקה עד מאוד. אף פעם אברהם אבינו שאל שאלות את השם. לך לך מארצך, הוא אפילו לא שאל למה. כולם אוהבים אותו במדינה שהיה גר. יש לו בית יפה. הכל טוב שמה. אומר לקדוש ברוך הוא, אני מבטיח לך, הארץ הרבה יותר טובה. אברהם לא שואל שאלות. אם השם אמר, לא יכול להיות אחרת. הוא מגיע לארץ כנען, ויהי רעב בארץ. אבל השם הבטיח לי ארץ טובה. יש רעב. אין גשמים, מחסור, אין אוכל. אין מה לאכול. הוא הולך למצרים, פרעה רוצה את האישה שלו. באים המצרים, מתעללים בו. הוא חוזר ממצרים, מתחיל הבעיות עם לוט. ויהי ריב בין רועי מקנה אברהם ובין רועי מקנה לוט. אם זה היה קורה לאדם בזמננו, מיד הוא היה מתלונן, מה היה אומר? חבל שבאתי למקום הזה, הבטיחו לי עבודה, הבטיחו לי הרבה דברים, אין לי כלום. ישר מתלונן, הבטחה של הקדוש ברוך הוא. אומר הרב, צריך ללמוד מאברהם אבינו, שמבטיח לו ארץ הכי טובה. כשהוא מגיע לארץ, אין מה לאכול. כשהוא יורד למצרים, קיבל שם איסורים. השם הבטיח לו בן אחרי 100 שנה, אחרי זה הוא מבקש ממנו לעלות אותו לעולה. למרות שהבקשה הזאת סותרת מה שהשם הבטיח, כי ביצחק יקרא לך זרע. יצחק אבינו עדיין לא התחתן. בכל זאת אומר הרב, הוא לא שואל שאלות, כי מי ששואל מפסיד. למה יאמרו? הגויים. אומר הבעל שם טוב, עם ישראל מה נאמר עליו? אשרי העם שככה לו. מה זה שככה לו? כל דבר שעובר עליך, אתה אומר ככה השם רצה. אומר הבעל שם טוב הקדוש, ככה ראשי תיבות, כתר כל הכתרים. האדם שמאמין שכל מה שקורה איתו זה ככה השם רצה וזה הכי טוב וזה לטובתי ואני נמצא בידיים טובות, אומר הבעל שם טוב, הגעת לפסגה. לפסגה ביהדות, לפסגה באמונה, אין יותר גבוה מזה. כתר כל הכתרים. אומר עכשיו, תראה מה זה, כאילו כמה צריך את העניין הזה של לא לשאול שאלות הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, תראה משל מרכב, תחשוב עכשיו רכב נוסע, לצורך העניין, תביא את זה רגע. הוא אומר עכשיו רכב נוסע בכביש. רכב נוסע בכביש, חללית כזאת יפה כחולה. עכשיו כמה הוא רואה קדימה, אם יש ראות טובה, אין גשמים, אין ערפל, דברים כאלה. נגיד סתם דוגמה, מפרסתי 2 קילומטר. מאחורה גם הוא רואה איזה 500 מטר, קילומטר אחורה במראות אם הוא מסתכל. עכשיו הוא נוסע. מעליו יש עכשיו מטוס. מטוס, נוסעים, שנוסע לאומן. הוא נוסע מעל הרכב הזה. מה הראות שלו קדימה של המטוס? 2 קילומטר או 5,000 קילומטר? הראות קדימה של המטוס שהוא נמצא הרבה יותר גבוה. מאחורה כמה הוא רואה? גם הרבה יותר רחוק. אומר מה זה המשל הזה? אומר זה המשל שלנו ושל הקדוש ברוך הוא. בן אדם שהוא נמצא פה בעולם הזה, אז הוא בא זמני. העולם
6,000 שנה, הוא בא באמצע הסרט, הוא רואה כמה שעה, שעתיים קדימה מה הולך להיות, גם בערך לא בטוח כל מה שהבן אדם רואה קצת קדימה מה יהיה מחר, אני אעשה קניות, אני אלך לעבודה, לא אלך לעבודה. מאחורה הוא זוכר קצת יום, יומיים, אחורה, 3, כמה דברים הוא עשה. הוא אומר, אבל מי נמצא מעליך? הקדוש ברוך הוא. הוא יודע את כל הגלגולים שלך. את כל מה שעשית מי שנולדת, מה עשית בגלגולים הקודמים. בקדימה, הוא רואה כל מה שאתה הולך לעשות, כל מה שיהיה לך בעתיד, מי תהיה האישה שלך, איזה צאצאים יהיו לך, איזה דברים אתה תעשה, מה אתה תהיה בגלגול הבא. הוא אומר עכשיו, תבוא להתווכח עם אחד כזה, שיש לו את כל המידע הזה, ואתה בא שואל, אבל למה ככה, אבל למה זה ככה, למה יש פה תאונה, למה יש פה פקק, למה זה ככה? כזה בחור, אתה לא יודע ממה אני מציל אותך, אתה לא יודע מה אני רואה. אתה מבין? אתה לא מבין מה אני רואה, אני רואה את כל הדברים האלה. צמצם את עצמו כדי לברוא עולם. כן. לא יכולים להבין מה זה לצמצם, שצמצום של השם בשביל לברוא עולם. מה זאת אומרת? הקדוש ברוך הוא, לפני שהייתה בריאת העולם, כתוב בספרי הקבלה, הכל היה אור. אור אין סוף ברוך הוא היה ממלא את העולם. עכשיו, הקדוש ברוך הוא רצה לברוא עולם כדי שיהיה בו חמצן, שיהיה בו אוויר, שיהיה בני אדם. אז השם של הקדוש ברוך הוא זה י' ק' ו' ק'. עכשיו, בגלל שכל העולם היה אור, הוא כביכול צמצם מהאות י' של הי' כ' ו' כ', הי' הראשונה הוא צמצם אותה, הכניס אותה בתוך האור, ואז נוצר המילה אוויר. כביכול הוריד ממנו, כביכול פינה מקום ממנו, כדי שהעולם ייכנס בתוכו. זה לא שיש עולם ויש מקום לקדוש ברוך הוא. העולם הוא מקומו, כוונה בתוך הקדוש ברוך הוא נמצא העולם. אם עכשיו, אם עכשיו נגיד המים שיש פה, גם אנחנו חלק אלוקא ממעל, המים שיש פה נגיד זה אלוקות, אוקיי? המים שיש פה זה אלוקות, נגיד זה העולם, המים שיש פה זה האלוקות. אז הקדוש ברוך הוא נאמר עליו שהוא ממלא כל עלמין וסובב כל עלמין. אם אני ממלא את כל המים האלה, את כל הכוס הזאת מים, אז זה רק ממלא כל עלמין. אבל אם אני מכניס את הכוס הזאת לבריכה, אז מה קורה? הוא גם סובב כל עלמין, האלוקות, וגם ממלא כל עלמין. אז הקדוש ברוך הוא, אנחנו בתוך העולם נמצאים, הוא גם סובב אותנו וגם בתוכו. גם שפעם אחת עדן אמר, אם אנחנו עושים לעבודה הרבה, אנחנו עושים לקדוש ברוך הוא. לא יודע איך להסביר את זה, כאילו כל מקום הוא נמצא. כן, נכון. אתה מחפש אותו בכל מקום. בכל דרכיך דאהו והוא אשר אורחותיך. למה אני הולך לעבוד? כדי לתת מעשרות, כדי לפרנס את אשתי ואת הילדים, לעשות איתם חסד, כדי לא לגזול, כדי לעשות משא ומתן באמונה. משה רבנו שאל למה הרעות על העם הזה, למה זה שלחתני, מאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרע לעם הזה. הקדוש ברוך הוא נתן לו תשובה מיידית, אתה תראה אשר אעשה לפרעה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה תראה את מה שאני אעשה לפרעה, אבל במלחמה שתהיה בכניסה לארץ עם 31 מלכים אתה לא תראה. גם אם תתפלל אלפי תפילות אני לא אקבל אותם. וככה היה בסוף, לא נכנס לארץ ישראל. למה? בגלל זה שהוא אמר למה לראות על העולם הזה? זה לא בגלל שהוא יקבל סדר? כן, לא, בסדר, זה גם. מיד אחר כך כתוב, מיד אחר כך כתוב, והרע אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב, באל שדי. היה לך ללמוד מאברהם, יצחק ויעקב. כמה פעמים אומר אבא, אמרתי להם דברים שנראים סותרים. אמרתי להם לאברהם שיבוא לארץ הכי טובה, שהוא הגיע היה ברעב. אלא שרציתי לבדוק אותו. בדקתי אותו והוא יצא חזק. עליו אני יכול לבנות. אמרתי ליצחק שישים את הראש שלו על המזבח, הוא מיד היה מוכן לשים את הראש שלו על המזבח ולא מתנגד כלל. אמרתי ליעקב שירד למצרים, הוא לא שואל שאלות, אלא מיד יורד למצרים. וכי יעקב צריך את מצרים? אדם שהגיע למדרגה כזאת כל כך גבוהה צריך את מצרים? ובכל זאת הוא לא מבקש ממנו, אולי כדאי לשקול את העניין שנית, אולי כדאי לחשוב אחרת. אז איך בכל זאת משה רבנו הוא הכי גדול? במדרגה של הנבואה הוא היה הכי גדול, אבל במדרגות האלה היה תוכחה של הקדוש ברוך הוא כלפיו. אמר לו חבל על דאבדין ולמה ישתכחין, חבל על אברהם יצחק ויעקב שהם לא שאלו שאלות עליהם, אתה שאלת. למה הרעות על העם הזה? הוא אמר למה הרעות על העם הזה, למה אתה... אז אומר המדרש, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, מה אתה קורא לי רע? מה זה למה הרעות? מה אני עושה משהו רע? אומר לו עכשיו אתה תראה מה אני אעשה לפרעה, אתה תראה את 10 מכות, אבל כשהם ייכנסו לארץ ויהיה את המלחמה של 31 מלכים, שם אתה לא תראה.
קראנו בפרשה ויצחק בא מבוא באר לחי רועי והוא יושב בארץ הנגב. שואל רבי העניך מאלכסנדר זצ"ל, אומר איך מגיע לאדם שמחה, איך האדם מגיע לשמחה. אומר ככה, מהפסוק הזה הוא מוציא את התירוץ, מבוא באר לחי. מה הכוונה? שמיושב בדעתו שהשם הוא חי החיים רועי, הקדוש ברוך הוא שהוא חי החיים הוא רועי, הוא משגיח עליי בכל רגע. והאדם שיושב בארץ הנגב, הכוונה מה? שהוא מנוגב מכל טובה, אין לי שום טובה, הרבה טובות שאני רואה שיש לאחרים, אין לי את הטובות האלה, והוא יושב בארץ הנגב. מה זה? למה הנגב קוראים לה נגב? כי היא מנוגבת מגשמים, היא פחות רטובה. אבל הוא אומר, אפילו שבן אדם מנוגב מכל טובה, אומר, בגלל שהוא יודע שהקדוש ברוך הוא רואי, הוא רואה אותי כל רגע ואני בידיים טובות, משם מגיע לו יישוב הדעת והשמחה. ויבוא האיש הביתה ומים לחוץ רגליו ורגלי האנשים אשר איתו. אמרו חז"ל דבר כזה, מה המקרה פה היה? אחרי שאליעזר התפלל ומצא את רבקה ונתנה לא לשתות ולגמלים, אז הם באו לבית של רבקה, ואז כתוב שם שהם רחצו את הרגליים שלו, אליעזר עבד אברהם רחץ את הרגליים שלו, וגם העבדים שלו רחצו את הרגליים. והמדרש אומר ככה, חז"ל אומרים לנו דבר כזה, יפה רחיצת רגליים של עבדי האבות יותר מתורתם של האבות עצמם. אתם איתי? הרחיצת רגליים של העבדים, של האבות שלנו, יותר גבוהה ויותר יפה מהתורה עצמה של האבות. יש לכם הסבר? אתם רוצים לנסות להסביר את זה? יפה רחיצת עבדי האבות לפני המקום יותר מתורתם של בנים. אומר, מה העניין פה של הרחיצת רגליים? מה העניין? רגע, מה המלאכים רחצו? זה קשור. אומר, תראה איזה תירוץ מדהים של הערוגות הבושם. אומר, יש דבר שנקרא ריבית, ויש דבר שנקרא אבק ריבית. יש דבר שנקרא לשון הרע, ויש דבר שנקרא אבק לשון הרע. יש דבר שנקרא עבודה זרה, ויש דבר שנקרא אבק עבודה זרה. אז כתוב על אברהם אבינו, שבאו הערבים בדמות של מלאכים, כתוב שם שהוא ראה אותם כסוחרים, כערבים שמשתחווים לאבק רגליהם. אז מה הוא אמר להם ישר? תרחצו את רגליכם. למה? מה זה אבק עבודה זרה? אבק עבודה זרה שיש כביכול אבק על הרגליים, שבן אדם מאמין שכל מה שהוא תורח ויגיע בעבודה ועושה שעות נוספות, מזה מגיע לו השפע. המאמצים וההתחכמויות שלו והמאמצים וכל הזה, זה נקרא אבק עבודה זרה. האבק שיש לו על הרגליים, כי הוא מאמין בהשתדלות שלו ולא בפרנסה שהקדוש ברוך הוא גזר בראש השנה. רוצה להגיד חלילה חד וחלק שלא יש כופרים בארץ. אבל יגעת ומצאת את העמים. שנייה חברים. אז מה אברהם אבינו ראה? ראה שזה כביכול ערבים שמשתחווים לאבק רגליהם, כביכול שכל הפרנסה שלהם זה מהרגליים שלהם, שהם עובדים קשה. הוא אומר להם, קודם כל תרחצו רגליכם, לנקות את העבודה הזרה הזאת, שלא יהיה לכם את הכפירה של כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. אז הוא אומר, זה הסיבה שאליעזר והעבדים שלו, מה הם עשו שהם הגיעו לבית של רבקה? רחצו את הרגליים שלהם. למה זה יותר גבוה מתורתם של בנים? שימו לב. הבינו שזה רק הקדוש ברוך הוא. אליעזר עכשיו אמר לעבדים שלו, בואו מהר נרחוץ את הרגליים, שלא ייכנס לנו גאווה שאנחנו מצאנו את הזיווג של יצחק אבינו, את רבקה. שלא נחשוב שאנחנו עשינו את זה. זה הקדוש ברוך הוא מזווק זיווגים. לא ראיתם איזה קפיצה דרך הייתה לנו? לא ראיתם איך בדיוק את התפילה שהתפללתי, ככה הקדוש ברוך הוא זימן בדיוק שתשקה אותי ואת הגמלים? יותר מזה, המדרש מספר שזה הפעם היחידה והראשונה שרבקה הלכה לשאוב מים. היא לא שאבה לפני זה. רק בפעם הראשונה שאליעזר הגיע, זו הייתה הפעם הראשונה שהלכה לשאוב מים. זה הכל היה בהשגחה מופלאה. אמר בואו מהר נרחוץ את הרגליים, שלא נתלה שאנחנו הבאנו את הזיווג ליצחק אבינו. שלא אנחנו עשינו את השידוך. זה רק הקדוש ברוך הוא. לכן אדם שיש לו הבנה והשגה כזאת, שהוא מוריד את כל האבק הזה שיש לו רגליים של כוחי ועוצם ידי, זה יותר גבוה מתורתן של בנים. זה מה שאומר הערוגות הבושם. קבלים את הדברים? לכן, בגלל שאנחנו באנו מהאבות,
ואין קוראים אבות אלא לשלושה, שם אברהם יצחק ויעקב, לכן אי אפשר לנתק מיהודי את אותה אמונה. יכול להיות שיהודי יעבור עבירה, יכול להיות שהקשר שלו עם השם יהיה לקוי בגלל המחיצות שנוצרו, אבל מהאמונה אי אפשר לנתק אותו. בקום המדינה, ראשי המדינה הכריזו שהם רוצים להקים מדינה חילונית. השאיפה שלהם הייתה שתוך 30 שנה יעלם הדתי האחרון מארץ ישראל. אפרה לפומיו. הנה עברו לא רק 30 שנה אלא 50 שנה ויותר, ועם ישראל ברוך השם מתחזק וחוזר יותר ויותר לשורשים שלו. מי שנלחם נגד התורה הוא נלחם נגד השם, ומי שנלחם נגד השם בוודאי יקבל את עונשו. אבל מיהודי אפשר להעלים את הדת, אי אפשר לנתק אותו מהאמונה, ולכן ברוך השם עם ישראל חזק. אומרת הגמרא בחבקוק ועמידן על אחד, וצדיק באמונתו יחיה. אין היום עיר בארץ ישראל שאין בה תלמודי תורה, בתי ספר דתיים, בתי כנסת, מאילת שבדרום עד מעלות שבצפון. זה כל מה שיש לנו בחיים, מה יש לנו בישראל? מי שטוען טיפה מהטעם של התורה לא יכול לעזור. תמיד בתי עסק, תמיד. אי אפשר. הרב יד, לא פתוח בשביל. אז יבוא אחד שיתחכם, תגידו לו את הדבר הזה, יבוא יתחכם ויגיד לכם רגע, אבל בן גוריון אמר שיהיה לומדי תורה. הוא בא לך בני שעשה בלגן. נכון, אבל הוא בסוף החליט שכן יהיה לומדי תורה. אז איך עכשיו הוא רוצה מסביר פה שכביכול מה, שתוך 30 שנה הוא ציפה שלא יהיה דתי אף דת בעם ישראל, לא תורה, לא תפילה, לא בתי כנסת. תקשיבו טוב מה הייתה המטרה של בן גוריון. המטרה של בן גוריון הייתה שתהיה ישיבה אחת של איזה 200-300 אנשים שלומדים תורה, וזה יהיה כמו מוזיאון, כמו משהו של פעם, של היסטוריה, שיהיה משהו, דבר כזה שנקרא שיהודים לומדים תורה. הוא רצה להפוך את זה לכמו משהו של מוזיאון, שאנשים יסתובבו שם ויסתכלו ויראו, תראה זה אנשים של פעם, תראו פעם איך היו עושים. בסוף הקדוש ברוך הוא הפך אותו למוזיאון. הבנת? יש שתי אפשרויות, זה בעצם אפשרות אחת, או ששם שמיים מתקדש על ידך, או ששם שמיים מתקדש על ראשך. אם אתה רוצה לקדש שם שמיים ושיהיה לך זכות בזה, בבקשה, אתה יכול. אבל אם אתה רוצה ללכת נגד, אז על אפך וחמתך שם שמיים יתקדש על ראשך. אתה תהיה הסיבה שיתקדש שם שמיים. מה? בגלל זה הקדוש ברוך הוא עשה שלא תשמע. ואתה הלוך הלכת, כי נחשוף נחשפת לבית אביך, למה גנבת את אלוהי? מי אמר את זה למי? ואתה הלוך הלכת כי נחשוף נחשפת לבית אביך, למה גנבת את אלוהי? לא, לא. אברהם לטרח? זה היה מרדף של לבן אחרי יעקב אבינו, שהוא ברח עם יעקב עם לאה ורחל ולאה. אז הוא כביכול רחל לקחה את הטרפים, את העבודה זרה של לבן, ואז הוא אומר למה גנבת את אלוהי? תפס את יעקב אבינו, אומר למה גנבת את אלוהי? בסדר, ברחת, אבל למה לקחת לי את העבודה זרה שלי, את הטרפים? הוא אומר רק מלבן אפשר לגנוב את האלוהים שלו, אבל לא מיהודי. ללבן היה אלוה של שקר, ולזה הוא התנהג כמו שהוא התנהג, אבל האלוקים שלנו אלוקים אמת, חי וקיים לעד. מטרתנו כאנשי תורה לקדש שם שמיים, להרבות בתפילות, מעשים טובים, להרבות שמירה על ילדינו, על משפחתנו, שישארו בארץ שהשם הבטיח לנו. זה נקרא הבטחת הארץ, עם המניות הגדולות שקדמו לה. כמו שהיה אצל אברהם אבינו הרעב שהיה בארץ, ואחר כך המלחמה שהייתה בארץ, 4 מלכים את 5, אבל ברוך השם בסוף, כי את כל הארץ אשר אתה רואה, לך אתננה. ליצחק נאמר, כי לך ולזרעך אתן את כל הארצות האל. ליעקב נאמר, ופרצת המה וקדמה צפונה ונגבה. הוא קיבל ברכה ללא מיצרים. וזה אם כן אומר הרב, מסכם היסוד של האמונה. האמונה בארץ ישראל, האמונה בשם, האמונה בתורת ישראל. ברגע שחסר לאדם משהו בדבר הזה, זה מראה שאין החיבור שלו עם השם שלם. יש חיבור, אבל הוא מאוד ארעי, הוא חד פעמי. כמו כוס חד פעמי, אחרי השימוש של פעם אחת משליכים אותו להשפע. לכן צריך להיות יצוק באמונה. אומר, בשביל להגיע לאמונה צריך את התורה של הצדיק. רבי נחמן מביא משל, מה זה התורה של הצדיק? משל שתינוק אחד הוא ככה בעצבות, בעצלות, מתעסק בכל מיני שטויות שלו, והוא יש לו תאווה לשטויות שהוא מתעסק, לחול, למשחקים, ללגו.
אומר ברגע אבל שהוא רואה שאמא שלו נכנסת לבית ובאה מהעבודה, איך שהוא רואה אותה עוזב את כל השטויות ורץ אליה. אומר הצדיק הוא נקרא האם של עם ישראל. למה? כי הוא משקה ומאכיל את עם ישראל מהתורה שלו, מהחלב שלו, מהאור של התורה שלו, נכון? שנאמר דבש וחלב תחת לשונך. אז אתה רואה בן אדם מתעסק עם שטויות בבורסה, בנדלן, בעבודה, בזה, בחצילים וכל מיני דברים, פתאום הוא נכנס לתורה של הצדיק, הוא רואה את הדיבורים וזה, מה קורה? הוא זורק, מעיף את כל השטויות, אומר מה זה, עד עכשיו רימו אותי ככה, עד עכשיו תעסקתי בשטויות האלה, רץ ישר לצדיק, רץ לתורה שלו, רץ להתבודד, רץ להניח תפילין, רץ לשמור שבת, עוזב את כל השטויות, מעיר אותו, מעיף אותך, מעיף מעליך את כל הקליפות של העצבות והעצלות. אומר, פרק זה מתחיל בעל התניא לבאר כיצד יש בכוחה של אהבה שמסותרת להביא את האדם לקיום כל המצוות, ולא רק שלא לעבור על אמונת השם. והנה מודעת זאת לכל. אפשר קצת המשקיע השחור הזה? זה כל פעם שאני שותה אותו אני מבין שמזכיר לי שאני אפס. תבורך מפי עליון, תודה רבה. אתה הגזמת לגמרי, על המים, נגמר. והנה מודעת זאת, חברים, לכל, ידוע הדבר לכולם. עד שכח את ה... לאט לאט. והנה מודעת זאת לכל, חברים, ידוע הדבר לכולם, שאין יהודי שלא יודע את זה, כי מצוות עשה של אמונת השם והזרה, של עבודה זרה, לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניים, שתי דיברות ראשונות, אנוכי ולא יהיה לך, שאותם הקדוש ברוך הוא אמר בכבודו בעצמו. שכתוב בגמרא שבשעה שהקדוש ברוך הוא אמר את הפסוק, אנוכי השם אלוקיך, יצא נשמתם של כל עם ישראל, ולא נשאר אדם חי, נפשי יצא בדברו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוריד עליהם טל של תחייה, שהוא עתיד להחיות בו, לעתיד לבוא את המתים, והחיה אותם. אחר כך שמעו לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, עוד פעם פחה נשמתם. שתי הדיברות הראשונות הם שמעו מהקדוש ברוך הוא, וכל פעם פחה נשמתם. מה אמרו? זהו, לא רוצים. אז מה? מי עכשיו יגיד, מי אמר את כל 10 הדיברות? אומר, מיד ביקשו ממשה רבנו, דבר עמנו אתה ונשמע, והיה לדבר עמנו אלוקים פן נמות. תגיד לנו אתה את שאר הדיברות. זהו, פעמיים נעשה לנו נס, לא רוצים יותר. פעמיים קרה לנו נס, ולא יודעים מה יקרה בפעם השלישית. לא בכל יום מתרחש נס. זה שיצא נשמתם באנוכי ולא יהיה לך, מה זה בא לרמוז לנו? באנוכי השם אלוקיך, אומר בעל התניא, רמוז כל המצוות תעשה. ולא יהיה לך אלוקים על פניי, אחרים על פניי, שם רמוז כל המצוות לא תעשה. אז בגלל שזה צרוב לנו בנשמה ושמענו את זה מהקדוש ברוך הוא, כל יהודי יש לו את הכוח ואת האהבה ויראת שמיים ואת האמונה לקיים את כל העשה ואת כל הלא תעשה. להישמר הכוונה מהלא תעשה ולעשות את כל העשה. למה? כי את שתי הדיברות האלה שמענו מהקדוש ברוך הוא בעצמו. ושם הקדוש ברוך הוא כנס והכניס וצרב את כל המצוות תעשה ואת הלא תעשה. וזה צרוב לנו בנשמה כי כל הנשמות של כולם, גם שלנו, היו במעמד הזה. אומר, מה זה בעל הרמוז? שגם אם מאיימים להוציא את נשמתך, דהיינו שרוצים לעקור ממך את האמונה, תגיד יש מי שיחיה אותי, וזה הטל של הקדוש ברוך הוא. היה איזה אדם אחד, שהבת שלו הגיעה לתקופה של שידוכים ושנים לא רואים קרן אור. הגיעו לרב מבריסק וסיפרו לו על הצרה הזאת, אמר להם הרב מבריסק ככה, שיגיע הזמן המתאים אז אפילו שערים של ברזל יישברו. מה שנים הרב היא כבר נושקת ל30 וזה אין. אומר לא הגיע הזמן עדיין, שיגיע הזמן גם השערים של ברזל אז ברוך הוא ישבור אותם. לא באמת חיזוק יפה אחי, איך אתה אמת? אומר הסבא משיפולי, אומר הסבא משיפולי על שידוכים,
לכל אדם יש מעלות ויש חסרונות. אומר מה קורה? כאשר עכשיו זוג נפגש בשידוך, וזה השידוך שהם צריכים להתחתן, אומר הקדוש ברוך הוא מוריד קרש כביכול מאוד עבה ורחב, ומסתיר את כל החסרונות של אותו בחור, או של אותה בחורה כמובן שעומדת מולו, ואז הם רואים רק את המעלות, ולכן יוצא השידוך לפועל. אבל אם הוא נפגש עכשיו עם מישהי וזה לא הזיווג שלו, הוא לא צריך להקים את הבית, הקדוש ברוך הוא מוריד את אותו קרש, אבל הוא מסתיר עם הקרש הזה את כל היתרונות, ואז יראו רק חסרונות והוא רואה רק חסרונות, וזה זה לא הולך. בסדר? רבי יושייני, רבי יושייני, רבי יושייני. זה חזק המהלך האחרון. חזק. כללי כל השיעור. יאללה, נו. בעזרת השם. זהו, עכשיו הוא טס לרבנו חוזר טיקטק, יוסי, זה לא, אין משחקה. אני חוזר מאומה, יש מקום בה. ככה השם רצה יותר טוב לא תמצא, כי ככה השם רצה יותר טוב לא תמצא, כי אין לחץ ואין דאגה, קדוש ברוך הוא מנהל את ההצגה, כי אין לחץ ואין דאגה, הקדוש ברוך הוא מנהל את ההצגה, כי ככה השם רצה יותר טוב לא תמצא. תורת רבי נחמן משיבת נפש. רבנו הקדוש אומר בזה שאנחנו רואים שצוותה התורה על עבד עברי, אם בגפו יבוא בגפו יצא. מה זה עבד עברי? למה הוא נמכר להיות עבד? אתם זוכרים? נמכר בגנבתו, עשה מכה, בזבז את המכה, תפסו אותו, אמרו לו תביא את הכסף, הוא הזבזתי אותה, הוא אומר טוב תהיה עבד. מה מטרת העבד? הוא עובד, כל חודש שהאדון בא להביא לו משכורת, הוא הולך ביחד איתו לבית דין, ואומר להם תשמע הנה אתה רואה זה המשכורת שלך, אני נותן לבית דין, מעביר אותה לבית דין. מה הבית דין עושה עם המשכורת שלו? מביא לאותו אחד שהוא גזל ממנו, ואז הוא מתחיל להעריך את הכסף או לא להעריך את הכסף? להעריך. הוא מתחיל להעריך את הזהה או לא להעריך את הזהה? יעריך את הזהה, נכון? אחרי שהוא יחזור לחיים הרגילים, הוא יעשה עוד פעם מכה או עוד פעם לא יעשה מכה? לא יעשה מכה, עשו לו כבר בית ספר טוב. הבנת מה זה החינוך של התורה? אבל כשבן אדם חס ושלום נכנס לכלא והוא עשה מכה, נכנס גנב קטן, אז אחרי 12 שנה מה הוא יוצא? גנב גדול. כי עושים לו שם דוקטורט איך לעשות מכות יותר גדולות ויותר התחכמויות ואיך גם לא להתאפס. אז אחרי 12 שנה הוספתי לעולם או גרעתי מהעולם? גרעתי מהעולם. אם צריך לעשות כלא רק של גנבים, לא, צריך השיבה שופטנו כבראשונה. צריך סנהדרין, צריך שישפטו על פי התורה. היום אדם, משפטים הרבה נראה משפטים על פי ההלכות. לא שמים שם אפילו מזוזה, אסור לשים מזוזה שם. חוקי גרמניה, זה שם חוקי גרמניה ואנגליה. חוקי גרמניה ואנגליה. לא, סליחה, טעיתי, אבל משתמשים לפעמים, אני חושב משפטים. לוקחים, לומדים שם כמה דברים כדי שיהיה להם איך להתפלפל, בבא מציע, בזה, והעורכי דין לומדים את זה, אבל זה פסיקה אחרת לגמרי. טוב. אומר תראה מה זה, עבד עברי הגיע, חברים תהיו איתי, הגיע לדרגה מאוד נמוכה, הגיע למצב שהוא גונב, אוקיי? ומה כתובים בגפו יצא, בגפו יבוא, בגפו יצא. אומר בזה שאנחנו רואים את הרחמנות של השם יתברך, איך שהוא חושב מחשבות לבעל יידח ממנו נידח, כי הלא אפילו עבד שירד למדרגה פחותה כל כך, עד שהתיר התורה לרבו למסור לו שפחה כנענית. אם העבד עברי הזה נשוי, אז כל עוד שהוא עובד אצל האדון שלו, הוא יכול להביא לו שפחה כנענית, כן? הבנה שהיא שפחה גויה כביכול, שהוא יביא ממנה ילדים, יהיה לו כביכול מפעל של ילדים מהעבד הזה. התורה התירה את זה, אוקיי? אבל העבד הזה הוא עברי? העבד עברי. אז אומר שזה עוון חמור מאוד, אם בן אדם יהודי ככה רגיל, ייקח שפחה כנענית תהיה איתה, זה עוון מאוד חמור. ופה הקדוש ברוך הוא התיר את זה, את השפחה כנענית לאותו עבד עברי. אם כן, היה אפשר לומר שהוא כבר הפקר גמור, ואין לו שום תקווה. כי נותנים לו, כביכול התורה אומרת לו, העבד אומר לו, תביא לי פה עוד עבדים עם השפחה כנענית הזאת. ובאמת לא כן הוא, כי אנחנו רואים שגם העבד יש בו כמה דינים והעזרות שהזהירה התורה לרחם עליו הרבה,
אם לאדון יש כרית אחת, צריך לתת את הכרית הזאת לעבד. אם יש לו מזרון טוב ומזרון רע, הוא צריך להביא את המזרון טוב לעבד. אז הוא אומר, ושלא להפקיר אותו לגמרי, וזה אנחנו רואים במה שהזהירה התורה, אם בגפו יבוא, היינו, שאם אין לו אישה, בת ישראל, אסור לרבו למסור לו שפחה כנענית, כדי שלא יאבד לגמרי חס ושלום. אם הוא עדיין, לפני שהוא נכנס להיות עבד, הוא לא יתחתן, אז רבו לא יכול למסור לו שפחה כנענית. מתי מתירים להביא לו שפחה כנענית? דווקא שיש לו כבר אישה ראשונה. כי אם יש לו כבר קשר וחיבור באישה יראת השם מבת ישראל, אז אף על פי שמשפלות מדרגתו שירד למדרגת עבד, הותר לו לישא שפחה. למה? כי אף על פי כן יש לו תקווה. כי בסוף הוא יצא עם אשתו והילדים, אחרי שהוא ירצה את העונש שלו. כי אם הוא כבר נדבק בבת ישראל, אז אין מצב שהוא כביכול יצא לגמרי חס ושלום מהדעת, וילך עם השפחה כנענית ויחיה איתה והכל. לכן אם הוא רווק ועדיין לא יתחתן, אז העבד לא יכול להביא לו, אז רבו לא יכול להביא לו שפחה כנענית. אבל אם הוא כבר יש לו אישה והוא כבר נדבק באישה יראת שמיים, אז אין מה לדאוג, יש לו תקווה. הוא יכול לחזור עדיין לשורשים, יחזור למקורות, יחזור לאשתו ולילדים. אבל זה כאילו כדי לתקן אותה? כן. אבל אם לא נתחבר עדיין בבת ישראל, אז זה היה נושא שפחה שהיא ההפך ממש, והיה נאבד לגמרי, ועל כן אסרה התורה למסור לשפחה, אף על פי שנפל לעבדות. כי אפילו על הנופל לעבדות גמור, שזה תוקף הזוהמת הנחש, בחינת המלאק, אף על פי כן גם שם מגיעים רחמנותו יתברך. וחושב מחשבות לבעל יידח ממנו נידח חס ושלום. רוצה להגיד לך גם שיהודי מגיע למדרגות הכי נמוכות, שלא יתייאש משם. אומר, אנחנו בבוקר מתעטפים בטלית הגדול. איך ההתעטפות הזאת בהלכה, איך היא נקראת? עטיפת מה? עטיפת ישמעאלי. אומר הבעל שם טוב הקדוש, לא יכול למצוא למצווה כזאת יקרה. למצווה כזאת יקרה. שם של ישמעאלי. מה עכשיו הכניסו את ישמעאל, הקליפה הזאת ישמעאל, הכניסו אותה לתוך עטיפה של טלית. עטיפת ראשו, עטיפת טלית, מה זה עטיפת ישמעאלי? אבל למה ישמעאלי? יש רבי ישמעאל וזה ישמעאל. נכון, בסדר, אבל עכשיו אתה אומר ישמעאלי, שאמרו ישמעאלי, הכוונה ישמעאלים הסוחרים הערבים, ככה הם מתעטפים. אבל למה, יש גם בכל הציורים של העלונים שמביאים. יפה, ככה הם מתלבשים פעם, נכון? יפה, אז למה צריך להגיד ישמעאלי? יפה, אז למה צריך להגיד ישמעאלי? זה עוד יותר מגדיל את השאלה, אומר הבעל שם טוב. למה ישמעאלי? עטיפת ישמעאלי. אומר הבעל שם טוב הקדוש, אתה יודע מה זה בא לרמוז לך? זה בא לתת לך חיזוק, שגם אם אתה רואה שההתנהגות שלך בחיים כמו ישמעאלי, אתה מפקיר את עצמך מבחינת שבת, מבחינת הראייה של העיניים, מבחינת שזל, הולך לאיזה אירוע שאתה רוצה, אוכל מה שבא לך, לא בודק כלום, דבר לשון הרע על מי שבא לך. גם אם שאתה רואה שיש לך מידות של ישמעאלי, שאתה כביכול לא, אין לך שום לחלוכית של קדושה, תחטוף את הטלית ותתעטף איתה. תחטוף את התפילין, תחטוף את השבת, תחטוף לימוד תורה, תרוץ לבית כנסת, תרוץ להתבודד. למה? כי משם זה יביא אותך לדרגה הכי גבוהה. שגם אם שאתה רואה שיש לך מידות של ישמעאלי, של נוצרי, אתה מרגיש עכשיו כמו איזה עפיפיו חס ושלום, תחטוף את המצוות. אל תתייאש מעצמך. אל תתייאש מעצמך. ודווקא שאתה נמצא במקום הכי נמוך הזה, משם אתה תגיע למקום הכי גבוה. כי הקדוש ברוך הוא מתפעל, כמו שאמרנו, איך הצלחת לחשוב עליי שאתה במצב, ברפש ובתית ובצועה שאתה נמצא בה. איך הצלחת לחשוב עליי? אתה מפליא אותי. אז אומר, קוראים בפרשה בתולדות, יצחק אוהב את עשיו כי ציד בפיו. וזה נסיים. מה זה יצחק אוהב את עשיו כי ציד בפיו? יצחק אוהב את עשיו כי ציד בפיו, כוונה שהיה מרמה אותו. היה אומר לו, אבא, איך מאסרים את התבן, איך מאסרים את המלח, והוא היה חושב שהוא צדיק, כי יצחק היה סגי נאור. מה זה סגי נאור? היה עיוור, לא רואה את הפעולות שהוא עושה. אז כתוב שמה? שיצחק אוהב את עשיו כי ציד בפיו. אז מסבירים, על פי חז"ל, שלעתיד לבוא, כתוב, שהקדוש ברוך הוא יבוא בטענה לאברהם אבינו. ויגיד לו, בורא עולם, יגיד בורא עולם לאברהם אבינו, אברהם אבינו, איך אתה רוצה שהנביא תגיעו לה? תראה, בניך חטאו לי, תראה איזה שטויות הם עושים, תראה איזה גזל, איזה לשון הרע, איזה שטויות הם עושים, איך אתה רוצה שהנביא תגיעו לה? אומר אברהם אבינו, ימחו על קדושת שמך. תחלה אותם.
יצחק אבינו זה מידת דין. מה הקדוש ברוך הוא עשה? לא דיבר עם יצחק, הוא יודע שהוא גבורה, לא יסנגר עליהם. קפץ ישר ליעקב אבינו, אומרים חז"ל, ובא ליעקב אבינו, אומר הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו, בניך חטאו לי, איך אתה רוצה שאני אביא את הגאולה? הוא אומר, עם הכל בשעת שמך. הקדוש ברוך הוא לא בסבא לא יהיה לנו ישועה, ולא יהיה לנו ישועה לא בילדים, כאילו בסבא שזה אברהם אבינו, ולא בילד שזה יעקב. בא ליצחק, אומר לו, בניך חטאו לי, תראה איזה שובבים, תראה איזה שטויות, איך אתה רוצה שאני אביא את הגאולה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, אומר לו יצחק אבינו, הקדוש ברוך הוא, רחמים שלי, של בן אדם, ורחמים שלך, של מי יותר גדולים? שלך, נכון? אומר, אתה גם הבאת לי ילד מאוד בעייתי. מה אתה חושב, שלא ידעתי את השטויות שהוא עשה עשיו? שהיה עובד עבודה זרה, היה רוצח, היה נואף. אתה חושב שלא ידעתי? ידעתי, אבל מה כתוב עליו? שאהבתי אותו, אף על פי שהוא היה שובב ועושה שטויות, אז גם אתה תאהב את הילדים שלך. אז מה שכתוב פה, שיצחק אבינו מה? אוהב את עשיו, למה? כי זה ציד בפיו, יהיה לו איך לצוד את הקדוש ברוך הוא בטענה לעתיד לבוא. יהיה לי איזה טענה להגיד לו לצוד את הקדוש ברוך הוא, ולהגיד לו בורא עולם, כמו שאתה הבאת לי ילד שובב ואהבתי אותו, וידעתי שהוא שובב, ובכל זאת אהבתי אותו, תאהב את הבנים שלך. תביא את הגאולה אף על פי כן. הם מתחזקים, באים פה לשיעור, יש להם אורי תשובה, שאומרים קצת שבת, תפילין, מדברים איתך, מאמינים בך, שמים כיפה, רוצים, מתקרבים, תביא את הגאולה, תרחם עליהם. שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, שירחם עלינו ונזכה בעזרת השם שאני קודם כל יקיים את הדברים, אתם וכל מי ששומע את השיעור, נזכה לקיים את הדברים. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום.